איך צריך להחליף את מטלי האסלה? עצר! תן לי לטפל בזה! כדי שהשירותים יהיו נקיים ומבוסמים, אין צורך שתסכנו את עצמכם. דאג סטריפ, סבון נצמד לאסלה, מבסם, מנקה, היגייני ומתקלה ללא מתלה. 10 סטריפים יספיקו עד 10 שבועות, ויותירו ניחוח נעים לאורך זמן. דאג סטריפ, דרך נקייה לניקוי האסלה. ניקיון מתקדם מדאג.